שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת סיכום השבוע של מכבי חיפה TV, המצולמת אליכם ממתחם האימונים בקצף, בו מתאמנת קבוצת הנערים של המועדון. היום במהדורה, מכבי חיפה מביסה את ביתר ירושלים בטדי 4-1. המשה! איזה גול! אימון פתוח בכפר גלים והכנות לקראת אקו. קבוצת הנוער מתכוננת לקראת הנסיעה לארצות הברית. חלק מהכנה לקבוצה הבוגרת, חשוב מאוד שהם יתנסו בניסיון הבינלאומי. ואנחנו לא חוסכים בעניין הזה. והצצה קטנה לפרק השני בחדר ההלבשה, והפעם שרי פלח. היה לנו משחק מאוד מאוד קשה, ואנחנו חייבים לעבור את המשחק הזה בבית עם הקהל שלנו ועם התמיכה של כול. אנחנו מתחילים. הקהל הירושלמי דחף למין הפתיחה את הצהובים שחורים, וזה היה להם שווה. כבר לאחר 11 דקות ביתר ביתרון 1-0. אבי ריקן מסר כדור רוחב מדויק לסטיבן כהן, שבגלישה הכניע את בויאן שרנו. איזה מהלך! 1-0! ביתר ירושלים! אבי ריקן את סטיבן כהן! בדקה 26, חיפה חוזרת לעניינים. אייל גולסה שולח כדור עומק לוויה ממשה, מלך השערים של הליגה, לא התבלבל כמובן, וחבש את ה-11 שלו. איזה גול! איזה גול גדול, ענק, אדיר של המשה! ה-11 שלו, העונה, קיבל את הכדור, לא היה איתו אף אחד, הוא לא צריך אף אחד, הוא עושה את זה לבד, הוא היה ממשה, לא צריך יותר מנגיעה אחת בכדור כדי להשחיל אותו לרשת, הוא היה ממשה. לאחר מחצית ראשונה דו צדדית, המחצית השנייה הייתה בשליטת הירוקים שביצעו מהפך בדקה 61 עם נגיחה של ולדימיר דבלשווילי לאחר כדור מצוין של יניב קטן. דבלשווילי! לא פוגע, לא מורגש, ישוחרר, מה זה חשוב? מכבי חיפה עושה כאן מהפך. 5 דקות חלפו ושוב דבלשווילי מראה לכולם מה הוא שווה. סיבוב גדול על מיגל פורטיז'ו, הכדור ברשת, ועכשיו זה כבר 3-1 למכבי חיפה. וואו! 3-1 מכבי חיפה! אלישע לוי עם חיוך, מרוח לו על כל הפנים, ולדימיר דבלשווילי חוגג עכשיו עם כל השחקנים של מכבי חיפה. ביתר ניסתה לצמק, וקצת לפני השריקה האחרונה, דווקא האלופה השיגה שער נוסף עם פנדל של המשה, לאחר שאוהד סיידוף הכשיל ברחבה את חן עזריאל. עזריאל יורד לדשא, יש שריקה, פנדל לזכות מכבי חיפה, עוד דקה וחצי לסיום. המשה לא לוקח יותר מדי את טווח הרצה, הוא כבר בדקה ה-90, הוא היה ממשה מול סיידוף. המשה יפה ו4-1 למכבי חיפה. אלישע לוי ואויאם המשה סיכמו את המשחק. אחרי פיגור אנחנו ידענו בסבלנות לחזור, ושוב בסבלנות בחצי השני לעשות חצי שני טוב מאוד, ולעשות שערים כפי שאנחנו אוהבים, ואני חושב שעשינו ניצחון חשוב מאוד. 4-1 לא ציפינו, אבל ידענו שהמשחק יהיה מאוד קשה. הם יבואו בטירוף לטדי. אנחנו ידענו שאנחנו גם צריכים להגיע גם בטירוף וגם אגרסיביים, וזה מה שעשינו. אני רק מקווה שנעשה רצף, ויש לנו משחקים קשים עכשיו. מאוד מקווה שנעשה רצף של ניצחונות. ביום שלישי חזרה הקבוצה להתאמן באווירה מצוינת, כמובן לאחר הניצחון, כשהפנים קדימה עם רצון לניצחון נוסף, הפעם על הפועל אקו בבית בקריית אליעזר. תמיר כהן שמתחיל להיכנס לעניינים ומקבל קרדיט גדול מאלישע לוי, דיבר לקראת המשחק. לא נשכח שיש לנו משחק מאוד מאוד קשה ביום שבת, נגד קבוצה טובה מאוד שעשתה הרבה צרות בליגה השנה ותמשיך כנראה גם לעשות צרות. קבוצה מאוזנת, קבוצה טובה, שאנחנו נצטרך לדעת, להתכונן טוב, לנצל את החולשות שלהם, לשמור על הדברים החזקים שיש להם, ולקוות, ולא לקוות, לבוא לעשות את העבודה ולנצח בקריית אליעזר ולעשות ניצחון שני. אנחנו במשרדו של יניב כהן, מנהל מחלקת הנוער של מכבי חיפה, ובדצמבר הקרוב הקבוצה יוצאת לטורניר חשוב מאוד בארצות הברית. שלום יניב. שלום שלום. ספר לנו על הטורניר החשוב שקבוצת הנוער יוצאת אליו בארצות הברית. זה טורניר בינלאומי שמשתתפות בין היתר נבחרת ארצות הברית, נבחרת הודו, קבוצה ממקסיקו וקבוצה מקולומביה. ומה הולך להיות שם? למה זה כל כך חשוב לשחקני הנוער לחוות את הטורניר הזה? כחלק מהכנה לקבוצה הבוגרת, חשוב מאוד שהם יתנסו בניסיון הבינלאומי, ואנחנו לא חוסכים בעניין הזה. מצאנו לנכון כן להשתתף דווקא ביבשת שהיא לא אירופה,
אנחנו חושבים שההתנסות הבינלאומית מאוד חשובה להתפתחות שלהם. יניב כהן, מנהל מחלקת הנוער, תודה רבה ובהצלחה בטורניר. תודה לכם, ותמשיכו לתת לאוהדים שלנו ליהנות, גם מהנוער. עכשיו אנחנו עם גילי לבנדה, מאמן קבוצת הנוער של מכבי חיפה, רגע לפני היציאה לטורניר החשוב בארצות הברית בדצמבר הקרוב. גילי, אולי ספר לנו במה זה תורם לשחקן לצאת, לשחקן הנוער כמובן, לצאת לכזה טורניר חשוב בחול. קודם כל שלום. חלק מהמדיניות של מכבי חיפה היא להוציא שחקנים לטורנירים בחול, על מנת לצבור ניסיון בינלאומי. בקבוצות הנערים זה קורה בדרך כלל פעם בשנה, בנוער זה אפילו פעמיים. שהחלק העיקרי באמת, עוד והשחקן כשחקן מכבי חיפה בוגרים, יצטרך להשתתף במסגרות אירופאיות, אז זה ההתחשלות שלו במסגרת האירופאית, או במקרה הזה בארצות הברית. ניסיון בינלאומי, קצב שונה, סגנונות שונים. אם אנחנו עכשיו מסתכלים על משחק בארצות הברית, אז הזדמנות טובה לשחק עם קבוצות דרום אמריקאיות. הטכניקה ברמה מאוד מאוד גבוהה, הקצב הוא שונה. זה דברים שהם יצברו, התנסו בזה, וזה יחשל אותם בעתיד למסגרת הבוגרת. בשבוע שעבר עלתה תוכנית חדשה במכבי חיפה TV בחדר ההלבשה, בה אתם הצופים זוכים להצצה נדירה לחדר ההלבשה של הקבוצה ושיחה קצרה עם אחד משחקני הקבוצה. בשבוע שעבר התארח בחדר ההלבשה שלנו אורל דגני, אם עוד לא צפיתם, זה הזמן. בשבוע הבא יעלה הפרק השני והפעם עם שרי פלח, הנה טעימה קטנה. אקו משחק, אפשר לזלדל באקו, קבוצה מצוינת, שגמרנו בטבלה, והיה לנו משחק מאוד מאוד קשה, ואנחנו חייבים לעבור את המשחק הזה בבית עם הקהל שלנו. קודם כל ביאם זה בחור, נשמה, בחור טוב מחוץ למגרש, הוא מאוד תומך, מאוד עוזר, ואני מאוד שמח בשבילו, אני מקווה שהוא ימשיך ככה ויתרום לנו וייתן לנו הרבה שערים והרבה נקודות. אם אתם אוהדי מכבי חיפה ואין לכם תוכניות לשבוע הבא, עדיין לא מאוחר להצטרף לטיסה של מכבי חיפה לקפריסין, למשחק מול אייקה לארנקה. זה קורה ברביעי הקרוב, הטיסה יוצאת ב-11 בבוקר, חוזרת בשישי ב-11 בבוקר, והחבילה כוללת גם טיסה, גם מלון, וכמובן הרבה מאוד ירוק במגרש. אז אתם יותר ממוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של מכבי חיפה ולאתר הרשמי של מכבי חיפה, שם תמצאו את כל הפרטים. עד כאן מהדורת סיכום השבוע של מכבי חיפה TV. אנחנו נפגשים ביום שבת בקריית אליעזר במשחק החשוב מול הפועל אקו, ואתם כבר יודעים עד כמה חשוב שהשחקנים ישמעו אתכם בכל הכוח באצטדיון. להזכירכם, המשחק מתחיל בשעה 7:30. בהצלחה לירוקים, סוף שבוע נעים לכולם, להתראות במהדורה הבאה.